אורות. מישהו זוכר איפה? גופחית. גופחית. בין מקום להשפעה. בין מקום. בין מקום להשפעתה של האידאה האלוקית על הלאומית. אחרי התאמה מרבית הכוחות של האחרונה והפכו לסורי הגפן נוכריה. ואחר כך גם נהרסו עד היסוד. התכנסה הידיעה האלוקית בכל ימי הגלות, בקן הקטן והדל, במקדש מעט, שבבתי כנסיות ובתי מדרשות, בחיי הבית והמשפחה הטהורים, ברשמי שמירת דת ותורה. וכן, הפרק שלנו, המצב בגלות. הגלות היא לא המצב הנורמלי, היא לא המצב המיועד. המצב המיועד זה ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה מה שריבונו של עולם רוצה בעם ישראל. ומתוך כך, יותר מאוחר, כל המין האנושי כולו. שכל המין האנושי, ותמלא הארץ דעת את השם כמים לים מכסים. שביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אבל זה מופיע דרך עם ישראל. קודם עם ישראל, לב האומות, ואחר כך כל האומות. אי אפשר הכל בבת כמו באדם, קודם הראש, אחר כך הגוף. קודם תכניס לך בראש דברים טובים, מתוך לימוד תורה ובתפילה, ואחר כך זה גם ישפיע על הגוף, על המעשים. וכך לגבי המין האנושי. זה היה הפרק הראשון. המין האנושי. הפרק השני, עם ישראל. הפרק השלישי, איך שזה לא הצליח בעם ישראל. וכתוצאה גלות. והקדוש ברוך הוא לא ידע שזה לא יצליח. ידע. יש אפשרות כזאת. הרי כתוב בתורה עצמה. גלות. פרשת בחוקותיי, פרשת כי תבוא, פרשת האזינו, ועוד ועוד. זה לא דבר פשוט. לכן ייתכן כישלון. גם הזכרנו אתמול, גם המין האנושי ברמת הפרט כישלון, דור הפלגה, המבול, דור הפלגה. כל זה כמובן ידוע מראש לריבונו של עולם, ויש דברים שנבנים דרך כישלונות ומשברים.
האידאל זה לא דרך יש לנו את המשברים. אבל יש דברים שאדם או אומה או מין אנושי מבין דרך השלילה. מה שהרב ציודה כותב במאמר לנתיבות ישראל, במאמר ממעמקים אחרי פרשת אלטלנה, שיהודים ירו על יהודים והרגו יהודים בארץ ישראל ובשביל ארץ ישראל. זה הדבר הכי נורא שהיה. אבל גם זה חלק מהלימוד. לימוד בדרך מאוד קשה, אבל זה חלק מהלימוד. אחר כך זה כבר לא קרה. הוא קורא לזה תחנה, זה תחנה. תחנה נוראה. וגלות היא תחנה. ריבונו של עולם ברא את העולם כדי שהעולם יואר על פי דבר השם. הוא קורא לזה במילים. אידאה אלוקית, אידאה לאומית. אידאה לאומית, הכוונה, איך אנשים מתנהלים. אידאה אלוקית, הכוונה, אמונה בשם. הוא לא יכול לדבר רגיל. שאלה טובה. הוא מדבר בסגנון שיובן על ידי הנוף המשכיל, על ידי החלק המעמיק של המשרד. מעמיק יכול להיות גם לא ירא שמיים, אבל אנשים מעמיקים. ולכן אנחנו, שאנחנו אנשים פשוטים, אנחנו מאוד מתקשים, אבל אפשר לבוא, רק צריך לשבור את הראש. כי הוא כותב בסגנון מאוד מעמיק. הוא לא יודע לכתוב בסגנון פשוט, בוודאי שהוא יודע לכתוב בסגנון פשוט. תסתכל באגרות ותראה איך הוא כותב. לפעמים הוא כותב, אם אתם לא מסתדרים מה שביקשתי ביקב, אני לוקח את ההכשר. נכון, עברית פשוטה. אבל המאמרים האלה הם בעברית מעמיקה. בספרים המלוקטים, נגיד אורות הקודש, יש פסקאות פשוטות שכל אחד יכול להבין. יש פסקאות מורכבות ומסובכות, ואתה לא יכול לכתוב הכל פשוט. לא. נושאים עמוקים אי אפשר לכתוב פשוט, אחרת אתה עושה, אתה מדרדר אותם. הוא לא אשם, הנושא מסובך. אחד כותב עמוד שלם במתמטיקה, זה סינית. אתה לא יכול לכתוב את זה פשוט? לא, כי זה לא פשוט. ומה נעשה? ואת הגמרא בבא קמא, אתה לא יכול לכתוב פשוט? לא, כי זה לא פשוט. החיים לא פשוטים. החיים לא פשוטים.
יש דברים פשוטים בחיים, נכון? ודאי, תתחתן עם אישה ולא עם איש. זה נראה די פשוט. אבל יש דברים מורכבים ומסובכים. אז הרב קוק, כשהיה בארץ, התלמידים שלו בגרמניה היו מדפיסים את המאמרים שלו ומפיצים אצל סטודנטים וכו'. והיו כותבים לו, זה לא מובן. הרב יכול לנסח יותר פשוט. הוא עונה באגרות, לא, אני לא יכול. אם לנסח יותר פשוט, לא יישאר מזה כלום. כן. מי יכול להבין את זה? כבוד הרב אומר ש... מי יכול להבין את זה? לא, כאילו, כשהוא כותב מסובך או חכם, יש לו רבדים עומקיים שהוא מתכוון אליהם ויש רק מישהו שמבין את זה? לא, אז זה אמרתי קודם, אני אחזור, כנראה לא ביררתי טוב. מה שכתוב פה, זה כתוב עמוק. ואנחנו, אנשים פשוטים, צריכים לשבור את הראש. נכון? זה מה שאמרתי. בסדר? כדי להבין, הוא כותב בצורה מעמיקה. בשביל אנשים מעמיקים. אנחנו לא אנשים מעמיקים, אנחנו אנשים פשוטים. אז כדי להבין, אנחנו צריכים לשבור את הראש. נשבור את הראש, נבין. בסדר? מה, אמרתי משהו מסובך פה? לא, אמרתי. אמרתי משהו פשוט. אנחנו צריכים לשבור את הראש, אנחנו צריכים לקמת את המצח ונבין. זה הכל. סורי הגפן הנוכריה, זאת אומרת צריך לדעת, כמו שכבוד הרב כתב פה. לא, לא התכוונתי לביטוי. לא התכוונתי לביטוי סורי הנפש. התכוונתי לכל ספר אורות. מה, מישהו הבין, חשב שכתבתי, דיברתי על הביטוי סורי? לא. דיברתי על כל ספר אורות. אני יודע, אבל יש כוונה מאחורי סורי הגפן. כן, אבל עוד לא הגענו לזה. עכשיו אני מדבר על המילים, אידאה אלוקית, אידאה לאומית. על זה דיברתי. המילים אידאה אלוקית, אידאה לאומית. אידאה זה מילים של אפלטון. אפלטון היה הפילוסוף הכי גדול מכל ההיסטוריה. יש אומרים שכל הפילוסופים שבהיסטוריה הם כמו הערות שוליים לאפלטון. הערות שוליים הכוונה רש"י תוספות להבדיל. רבי עקיבא עגר, גיליון השז, הוא הפילוסוף הכי עמוק שהיה. זה לא אומר שהוא לא כתב שטויות. הוא גם כתב שטויות ודברים מגעילים וכו'. אבל אצלם הוא היה הכי עמוק. כתוב בזוהר, יש גויים שהם קריבים לשבילי דמיימנותה. קרובים לשבילי אמונה. הם לא בשבילי אמונה, קרובים. אומר הרב קוק, אפלטון. הביטוי הזה, אידאה, זה של אפלטון. אבל הוא לא יכול לדבר בעברית, הכל זה בעברית. אבל לפעמים מגיירים, מותר לגייר. מדי פעם מגיירים מילה, סנהדרין, הנה, גייר במילה. מותר. אונקלוס, הגר. רחב, התגיירה. בסדר, קורה. שמתגיירים. אידאה זה צרור עמוק של מחשבות, של שיטות, של כיוונים, של לא יודע מה, של רגשות שמכוונים את החיים. זה נקרא אידאה. לכן, כיוון שהוא מדבר עמוק, הוא צריך שפה עמוקה. הוא מדבר על נושאים עמוקים, אז הוא צריך שפה עמוקה.
ולכן לפעמים הוא לוקח, הוא מגייר, גייר מילה אחת. מותר לגייר גייר. אין דבר כזה גיור המוני. אבל מדי פעם יש גיור. אז אנחנו לא מדברים באנגלית. מדי פעם, לא, זה מילה. השאלה היא, שאלנו הרבה פעמים. לא, לפני השאלה. פה על מה הוא מדבר? הוא אומר שעכשיו האידאה האלוקית היא לא יכולה להשפיע על האידאה הלאומית. כלומר, החיים הלאומיים נהרסו עד היסוד. רישות מוחלטת. מלכי ישראל, בית ראשון, בית שני. קטסטרופה עולמית. פה מדבר על בית ראשון, אחר כך מדבר על בית שני. קטסטרופה. התורה היא לא יכולה לעשות ממלכת כהנים וגוי קדוש. אז אולי נזרוק את התורה לפח? לא. נעשה הסבה. אחרי יתאמה מרבית הכוחות של האחרונה. כמעט כל מה ששאר לחיי האומה נטמע. רוצרים, שורדמים, עוד עזרה, גילו הרעיון, וזה, מדקים יתומים, מדקים אלמנות, גונבים אותם. נורא והיום. זה שחיתות שאי אפשר לתאר. יש היום עמים כאלה. אתה מזדעזע. אבל פעם אנחנו היינו כאלה. עכשיו כבר לא. והפכו לסורי הגפן הנוכריה. נהפכנו לנוכרים, לגויים. התנהגנו כמו גויים לכל דבר. ולכן, בגלות. ואחר כך נהרסו, גם נהרסו, עד היסוד. מרבית, אבל נשאר קצת, ואחר כך עד היסוד, הכל נהרס. התכנסה האידאה האלוקית בכל ימי הגלות בקן הקטן ודל במקדש מעט שבתי כנסיות ובתי מדרשות וכן משפחת המשפחה התוארים ורשמי שבירת ותורה. אז עושים הסבה מקצועית. התורה היא כבר לא בשביל האומה, היא בשביל הפרט. יהודי ירא שמיים, יהודי כשר, יהודי בית כנסת, יהודי בית מדרש, משפחה. הסבה מקצועית. מי עשה את הסבה הזאת? לא אחרי הנציב מסביר. בפירושו על השלטות של רבי גאון, עמק שאלה. בהקדמה של 60 עמודים. חלק מההקדמה, הוא מסביר שהמלך, שכחתי שמו, בזמן ירמיהו, יושיהו, שהיה צדיק גדול, ידע מה שיקרה, ידע שיהיה חורבן. צריך להכשיר רבני גלות. להפוך את הרבנים לרבני גלות, ולהפוך את התורה לתורת גלות. מתורת ארץ ישראל לתורת חוץ לארץ. אחרת, עם ישראל יחלה בגלות. עשרות עשרות שנים לפני כן, הכשירו את הלוויים ואת החכמים. והצליחו. כשגלינו, היו בגלות תלמידי חכמים. מצוינים, מופלאים, קדושים, טהורים, בבבל, שלימדונו איך לחיות בבבל, מירת שמיים. איך קוראים לזה? חרדים. רבנים חרדים. כולם היו חרדים.
גם רשי, גם תוספות היו חרדים. רשי לא הלך לצבא. והתוספות לא הקים התנחלויות. והריף לא הקים יישובים בנגב. הוא עשה טעות חייו נבוכדנצר. הוא הגלה לפני חורבן הבית הכל הכל את העילית של עם ישראל. ידוע, מרדכי. אשר הוגלה עם הגאולה, אשר הוגלתה בימי יוחניהו מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. נבוכדנצר אמר, יש לי רעיון מבריק. במקום להילחם נגד כל עם ישראל, אני אקח את העילית המדינית והרוחנית, אשים אותם בגלות, יהיה עם בלי ראש, לא יכולו לעשות כלום. טעות כפולה. אלה שנשארו היו בסדר, ידעו להילחם טוב מאוד, ואלה שגלו היו רק עילית שם. הם הכינו את בבל לקליטת עם ישראל. כשהגענו לגלות בבל, הייתה ועדת קליטה. תלמידי החכמים לבושים לבן. מה השם שלך? חיים ברגר. רחוב פלוני, בית פלוני, הילדים שלך, כיתה א', בית ספר זה, בית ספר זה. אתה? אז אני, משה בוקובסה, בית ספר ג' וזה וזה, כזה. מסודר להפליא, כי הרי אתם יודעים, פליטים, מאגרים, זה אסון. הכל מתפורר, הכל. כי הם לא במקום. והילדים עושים שטויות. ההורים, המסורת של ההורים, המסגרת, מתמוטטת. זה קטסטרופה מהגרים. פה היה בסדר. גם לבבל, לכן הפכו את תורת ארץ ישראל לתורת בבל, לתורת חוץ לארץ. זמנית. זמנית, 2000 שנה. רגע קטון עזבתיך. רגע קטון. 2000 שנה. אחד מתפלל ריבונו של עולם. כל האוקיינוס בשבילך טיפת מים. כל הכסף הזהב שבעולם שקל אחד. יום אחד לפניך 1,000 שנה. כיום אתמול. תתן לי אגורה. אז מישהו מאחורי האוזן לוחש לו, רק שנייה. זה קנה מידה אחר, ריבונו של עולם. רגע קטון זה 2000 שנה. ולכן, זה תורת בבל. וידעו שזה תורת בבל. השאלה הכבדה היא, עכשיו שאנחנו חוזרים לארץ ישראל, כל מה שלמדו בבבל, נכון. בדקתי, יש שם תלמוד בבלי בארון. גם תלמוד ירושלמי. אמנם נכתב בארץ ישראל, אבל תחת שלטון רומאי. זה גם גלות. אז בדקתי, יש גם ירושלמי בארון. אבל צריך תורת ארץ ישראל. צריך תורה להדריך את העם היושב בציון. זה השליחות של הרב קוק. אבל מאיפה הרב קוק לקח כל זה? אתה קורא ספר אורות, קורא דפים, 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 דפים. איפה הוא יגריל כל הדברים האלה?
מפולקך. איפה זה כתוב בתורה, במשנה, בגמרא, בראשונים? מפולקך, כל הדברים האלה. עשרות דפים, מאות דפים, אלפי דפים, עשרות אלפי דפים. מפולקך כל זה. תשובה. ואתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא חשב על זה? הוא לא חשב על זה שכשנחזור לארץ ישראל נצטרך תורת ארץ ישראל. אז הוא קרא לרב אחד בקדוש ברוך הוא ואמר לו, בואי נה, בואי נה, כל תורת ארץ ישראל תרשום ושיהיה מוכן כשנחזור. לרב הזה קראו רבי שמעון בר יוחאי. ולכן הזוהר זה סינית, אורות זה יפנית, והזוהר זה סינית. הוא כתב רבי שמעון בר יוחאי סודות. למה זה סודות? אני לא מבין, למה זה סודות? סוד זה נכון או לא נכון? זה נכון, אז תגיד. לא, זה נכון לאחר כך. זה נקרא סוד. ואחר כך זה כבר לא יהיה סוד. עכשיו זה סוד. רצו חכמים לגנוז ספר קהלת. מה זה? לגנוז ספר של שלמה המלך? וצפר איזה, איזה. מתעלף. מי הם, מי, מה, מה? הם לא אמרו לשרוף, לא אמרו לזרוק, לגנוז בגניזה, אחר כך נוציא. אז מה הבעיה, ספר קהלת? זה לא לעכשיו. זה לאחר כך. בסוף סידרו פירושים שזה גם יהיה לעכשיו. אני לא צריך לגנוז. הוא באמת לאחר כך. אבל אני יכול גם היום ללמוד. סוד זה דבר לאחר. מעשה בראשית, מעשה עוד, עריות. אבא, אמא, כן. האח הקטן שנולד, כן. מאיפה הוא יצא? זה סוד. אם זה סוד, איך יהיו לילדים? אחרי החתונה נגיד לך. אתה עכשיו רוצה ללדת? לא. אז זה סוד. תגיד לו את זה עכשיו, הוא ישתגע לגמרי. לגמרי הוא ישתגע. אבל זה, זה, זה בסדר. זה מצווה, מדורית. כן, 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 כן. אחר. שיהיה גדול. נסביר לו הכל. לא אחרי החתונה, יום לפני החתונה. אני חושב שזו תשובה של רבי משה פיינשטיין. יום, יומיים לפני החתונה, נסביר. אחרי זה הוא לא יודע מה צריך לעשות בחתונה. איך הוא יכול לדעת? מה, הוא לא למד גמרא? אה, נכון, שכחתי. אם כן, סוד. זה דבר אמיתי, אבל בשביל אחר. מחלקה מותו מעמוד נוח, אנחנו תוקפים מחר בשבע וזה. למה? אני לא יכול לומר למה. אז איך נלחם? אל תדע. כשנגיע לשם, תקבל הוראות. אפשר לדעת עכשיו? לא. למה? זה סוד. אם זה סוד, איך נלחם? תגיד, אתה מפסיק לנדנד? בזמנו, נגיד לך את הכל. אבל לא עכשיו. עכשיו אי אפשר. זה סוד. אז רבי שמעון בר יוחאי, הוא הכניס את כל החוכמה. איך לבנות בעתיד. איך היה בעבר. שלמה, דוד וכולו וכולו, איך הם ניהלו מדינה, וכתב את זה בלשון סתר,
כמו שבצבא יש כזה שפת סתר. ובא הרב קוק ופתח את הכל. ולמה לא פתרו לפני הרב קוק? כי לא הגיע הזמן. לפני הזמן זה עוד לא הזמן. אחרי הזמן זה כבר לא הזמן. זמן זה זמן. כשהגיע הזמן, אמר הקדוש ברוך הוא לרב קוק, עכשיו, גו! והוא התחיל להסביר את הדברים של רבי שמעון בר יוחאי. זה הפעם הראשונה, מרבי שמעון בר יוחאי עד הרב קוק, שמישהו מסביר את הדברים האלה. מה? והרב קוק הוא יותר גדול מאלה? הוא לא יותר גדול. אבל עוד לא הגיע הזמן. בזמן. ואריזה לא הבין? אריזה הבין את הכל. אז מה? אז למה לא הסביר? הסברתי לך. אם הזוהר זה סינית, האריזל זה מילים בסינית שאפילו הסינים לא מבינים. אומרים הלכות שירותים, צריך להיות צנוע בשירותים. מגלה טפח, מכסה טיפחיים. האריזל מגלה טפח, מכסה אלפיים אמה. אריזל סידר את הזוהר. הזוהר זה כמו גמרא, נושא מנושא, אריזל זה כמו שולחן ערוך, מסודר, שיטתי. אבל זה עדיין שפת קוד האריזל. ודאי שאריזה לבין את כל הזוהר. איך הוא הבין? הוא הבין ברוח הקודש, ודאי שהוא הבין. גם היא שבר את הראש, וגם ברוח הקודש. בחוברת לשלושה באלול, אומר הרב קוק, אין רעיון אחד שאני אומר, שאין מקורו בדברי אריזה. רעיון אחד אין. אז אולי יש לי רעיון מבריק. ניקח את כתבי הרב קוק ונשים מול כל רעיון איפה זה באריזה. בשביל מה? בשביל להבין את הרב קוק. אתה חושב תקרא את האריזה תבין את הרב קוק? לא, בשביל להבין את האריזל. לא, לא. הנה, קרא את הרב קוק. אבל יש מי שעשה את זה. הוא לקח כל כתבי האריזל ועשה התאמה. כל משפט של הרב קוק, כל מילה, כל שורה, אריזל. לא קראתי. בגלל שאני לא מבין כלום מאריזל. בגלל שיש לי דברים יותר דחופים לקרוא. למשל, בחודש אלול צריך לקרוא שערי תשובה. ג', בגלל שזה לא ככה. זה לא דבר אחד שאומר הרב קוק. יש לו התאמה חד-חד ערכית עם דבר של אריזל. אלא כל משפט שאומר הרב קוק נובע מכל האריזל. הבנתם? כמו שכשאתה לומד גמרא, אתה אמורה, מה שהוא אומר זה לא בא מהמשנה הזאת, זה בא מהרבה משניות. וראשון, זה בא מהרבה גמרות, כמו שאתה רואה תוספות, פה, שם, זה, לוקח, מהמון מסכתות, מטייל, ומזה הוא אומר. וגם רשי, אבל רשי לא מגלה.
אבל אתה קורא רש"י, אתה אומר, מאיפה הוא לקח את זה? ממסכת אחרת. התאמה חד-חד ערכית. יוניבוק קורספונדנס. אחד, אחד. לא נכון. דבר שאומר הרב קוק, זה מהרבה הרבה מקומות של אריזל. איך אנחנו יודעים? הוא כותב את זה באגרות. פעם הוא אמר משהו. עשו לו טרור. אמר לו אביו, תגיד מה המקור. מאריזל. אז תגיד איפה המקור. אבל זה לא מקור אחד. זה הרבה. צריך בינה עמוקה. זה לא יועיל כלום. גם לימוד גמרא זה ככה. כל הלימודים זה ככה. משל, למה הדבר דומה? ילד קטן חושב, אומרים לו, תאכל, תהיה גיבור, תגדל. אז הוא אוכל ביסקוויט. הנה, פה, פה. הביסקוויט שלי פה. אחר כך הוא שותה כוס מים, תשתה מים, זה חשוב, שותה כוס מים. הוא אומר, הנה, המים שלי פה. זה לא ככה. כל המזון שהוא אוכל, בפה, אחר כך יורד, וגם שם מגיע לתריסריון, אמבוש של החוזבאללה. ומיצים תוקפים, אחר כך מגיע לקיבה שפרנס קוראים וכך ו... זה דייסה דקל דקן די נבדק, עובר דרך איזה ממברנה, דרך איך אומרים? דופן. חדירה לתוך הדם. לא נכנס לך ביסקוויט משלם בדם. ימות, זה יגיע ללב. זה אירוע לב. זה עבר שינויים עצומים. וכל עבר של הגוף הוא ניזון מכל מה שהאדם אכל. גם אתמול, גם שלשום. ונוסף לכך בדם יש גם חמצן. לא רק אוכל. אדם נושם. נכנס לתוך אדם. אותו דבר דם הגוף, אותו דבר דם הנשמה. לכן הספר הזה, הוא לא מועיל לנו. איך אתה יודע? כי הרב ציודה, במאמר, במעגלי חוג ראייה, נתיבות ישראל חלק ב', הוא מסביר איך ללמוד. הוא לא אומר כדי להבין את זה, אני צריך לדעת איפה זה כתוב באריזל או בזוהר. לא. אם יש ביטוי נסתר, בסדר, באופן יוצא דופן נסתכל. אבל הכל נובע מן הכל. נכון? אין משפט שאין לו מקור בדברי אריזל. אבל לא מקור אחד, הרבה מקורות. בספר איגרות הראייה חלק ג' חלק ד' בהתחלה, הוא מסביר מה זה חידוש. מישהו אומר חידוש? אחרון אומר חידוש. אם זה חידוש שנובע אחד מאחד, זה לא חידוש. זה חידוש מכני. אלא החידוש האמיתי הוא בא מהכל. החידוש. הבנו, לכבוד ג' באלול, הסברנו דברים. אז בגלות, התורה היא בבית כנסת, ובבית המדרש, ובחיי הבית המשפחה התאורים, ברשמי שמירת דת ותורה. מה זה רשמי? רושם, קצת,
משהו. בית המקדש, מקדש מעט, רשמי, בית כנסת, בית מדרש. אז עכשיו שאנחנו חוזרים לארץ, לא צריך בית כנסת, בית מדרש, חי הבת, משפחת הורים. בוודאי שצריך. אז זה התכנס. עכשיו זה מתרחב. זה לא נמחק. עד הרבה. עוד יותר. צריך עוד יותר בית כנסת, עוד יותר בית מדרש, עוד יותר משפחה טהורה, עוד יותר. למה? כי לבנות אומה זה יותר מסובך מאשר לבנות יחיד, בוודאי. אם כן, בגלות עברנו הסבה, התכנסות. זה לא שינוי. התורה לא השתנתה. אלא, כמו שאומר השולחן ערוך, אני כותב לך את ההלכות שנוהגות היום. היום. אני לא כותב מה שלא נוהג היום. אבל יום אחד זה יהיה ודאי. ומה שנוהג היום זה לא המצאה. זה תמיד היה. גם מזמן דוד ושלמה היה בית כנסת. והיה בית מדרש. והיה טהרת המשפחה. זה לא המצאה גלותית. זה תמיד היה. אבל זה היה חלק קטן של דבר גדול. עכשיו רק נשאר הדבר הקטן. ולא כל הדבר הגדול. להחזיק מעמד בינתיים. משל, למה הדבר דומה? אדם, יש לו ארמון על הבאש. אז הוא יושב ובוכה מול החורבות. אומר לו חברו, בכית, בכית. מזה לא יצא לך כלום. בוא יחד איתי. נחפש בארמון מה לא נשרף. הנה פה איזה קרש, פה איזה חצי ארון, פה מברשת שיניים. בוא נחפש. ונבנה לך צריף קטן עם זה. אבל הארמון שלי. בסדר, שמענו ארמון שלך. אתה לא יכול לבכות כל היום על ארמון שלך. יום בשנה תבכה. בסדר. בינתיים, ממה שנשאר, נבנה משהו קטן. בית קטן, חמוד בינתיים, כדי לשרוד. מה נעשה? אני במדבר, נקרא לי המעיל, נרכב לי המעיל, בוא תביא את המעיל, תביא מספרן, נתפור, נזמד, נעשה לך מעילון קטן שלי. זה גם טוב. זה לא דברים שלא היו. זה הקטנה למצב הגלותי. היו שחשבו שלא. יש גלות, כל התורה בוטלה, כל עם ישראל בטל, אין יותר עם ישראל, אין יותר כלום, נגמר. ככה יש שחשבו? כמה? 10 שבטים. הרבה. הלכו, נעלמו. עוד הרבה. נעלמו. ירמיהו אומר, לא, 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 לא. אתם הולכים למצרים, תבנו בתים, תחזיקו מעמד. לא, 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 לא בטל. וככה יש החשוב. וגם הרפורמים בגרמניה.
אין יותר עם ישראל, אין, אמרו הרפורמים. אתה מוכן להפסיק לחלום ולהזות? אנחנו גרמנים. יש גרמנים פרוטסטנטים, יש גרמנים קתולים, יש גרמנים יהודים. העיקר שאתה גרמני. אלא יש מגוון גרמנים. אין יותר עם ישראל. אבל דוקטור הרצל אמר יגיע מדינה, הוא חולה נפש, הבן אדם הזה, הם אמרו. אחר כך הייתה שואה, אז הם שינו דעתם. הם כבר לא גרמנים. עברו לאמריקה. אמרו, אנחנו אמריקאים. We are Americans. יש אמריקאי פרוטסטנטי, כל הרשימה. אנחנו אמריקאים. אלא, אנחנו שומרים כמה דברים, יהודים, לדליק נרות שבת, נחמד, נכון? רומנטי. יש סעודה עם נרות, שכחתי איך זה נקרא, כזה רומנטי. לפעמים בחתונה אתה בא, לא רואה כלום, אין חשמל, נרות כאלה. זה רומנטי. אנחנו אמריקאים. הנשיא רוזוולט, הרב הראשי של הרפורמים, היה חבר אישי שלו. הוא אמר, יש שואה. אולי אתה מוכן להפגיז פסי הרכבות במחנות השמדה? לא. לא זה לא. מה זה לא זה לא? תפוך שולחנות. הוא יצא, אמר, מעל הכל ולפני הכל ואחרי הכל, We are Americans. עכשיו הם מנסים לבלבל פה במוח. הרפורמים, שמתם לב. הם התייאשו מעם ישראל. לא נכון. אני מבין למה אפשר להתייאש. שנים, מאות שנים, עשרות שנים, אלפי שנים, אבל זה לא נכון. בסוף קמים מתחילה. אבל באופן זמני צריך לבנות יהדות גלותית עם שרידים של יהדות ארץ ישראל, פירורים, מה שאפשר. אני לוקח תפוח, חותך, שם בשקית ניילון, שתי שקיות, זורק לפח. למה אתה זורק לפח? זה בשביל הכהנים. הכהנים יבואו לפח. לא, לא. אין עכשיו הכהנים, אז בשבילו אתה שם לפח. אני שומע. יום אחד יבוא הכהנים, אני שומע את זה. אבל זה חסר משמעות, בשביל לא לזרוק לפח. זה חסר משמעות אם אתה לא מאמין בעתיד. אם אתה רק חי בהווה, אתה חי בעתיד, זה מלא משמעות. זה, אני משמע, שריד. העיר נפלה בידי אויב. הגיבורים עלו אל ראש המגדל ואמרו, חבר'ה, אבוד. הורידו את הדגל, חתכו את הדגל לחתיכות. כל אחד קיבל חתיכת דגל, דפר לו בפנים בגופיה מול הלב. והלכו. זה דגל זה? זה שום דבר. מה, זה חתיכה? לא, לא, לא. זה מה שנשאר לנו. יום אחד. יום אחד. כבשו מחדש את המדינה. עלו לראש המגדל. כל אחד הוציא את החתיכה שלו, וטפחו את החתיכות, והרימו את הדגל.
זה מה שקורה פה היום. מוצאים את החתיכות, טופחים אותם ביחד, ומניפים דגל ירושלים ותחיית האומה. הבנו מה שכתוב פה. התכנסה אידיאה אלוקית בכל ימי הגלות, בפינה קטנה, כן קטן ודל, במקדש מעט. לא בית המקדש הענק הגדול, בית מקדש קטן. מה זה? בית הכניסה עובדים מדרשות. בחיי הבית, במשפחה, התאורים, ברשמי שמירת דת ותורה. החרדים התרגלו הרבה, 2000 שנה. אז עכשיו הם לא שמו לב שיש תחיית האומה. הם לא שמו לב. מתרגלים. זה קשה מאוד לחלץ מהרגלים. לכן כתוב, ותרגילים בתורתך, הילד קטן, כאילו בגיל שנתיים מרגילים אותו. אני לא מבין כל כך מרגילים אותו. קשה מאוד לחלץ מהרגלים. אבל לאט לאט חוזרים וקמים מתחילים. טוב, עד כאן היום אורות פלוס דברים לכבודו של הרב קוק ג' באלול.